בתיכון, שלא השתתפתי בהם בדחיפות, לימדו אותנו מאמר אחד של פילוסוף אנגלי, הקסלי, אני חושב, שנקרא קומפורט, נוחות. ומסופר על תולדות הכיסא. ושם היה מסופר שמלך יושב על כיסא נישא ונוקשה. הוא לא מתרווח באיזה קורסה. מלך צריך לשבת זקוף באי נוחות מסוימת. זה היה ברור לחלוטין. עכשיו, זה האינסטינקט שלנו, אומר. ככה זה צריך להיות. עכשיו יש מדענית ישראלית, פרופסור טלמה לייבל, שהיא ראש מרכז אדלר להתפתחות הילד באוניברסיטת תל אביב, שחיברה את הספר הזה, כוס הקפה שגרמה לי להתאהב. והוא עוסק בקוגניציה של הגוף. זאת אומרת, כשאנחנו מחזיקים כוס קפה ביד, איך זה עשוי להשפיע לא על כל הווייתנו, אבל על תחושותינו, רגישותינו, על סמך שפע של מחקרים ממוסמכים, מתועדים כהלכה. הדבר הזה קצת מדכא, כי מתברר שאנחנו לא שולטים כל כך בעצמנו כפי שאנחנו חושבים, ומרתק. אז בואי תספרי לנו בעיצומו, בעיקרו של דבר, מהי התגלית? המחקרים האלה הם באמת כולם של השנים האחרונות, שמראים משהו שכמו שאתה אומר, ידעו כבר פילוסופים מזמן, אבל נותנים לזה עדות מחקרית, שהתחושות שאנו חשים, המרקם של הדברים שאנחנו נוגעים בהם, הטמפרטורה, הצבעים שאנחנו רואים, הריחות, כל אלה משפיעים על ההתנהגות שלנו, על קבלת ההחלטות שלנו, על החשיבה שלנו ועל האמוציות שלנו, ומה שחשוב, מבלי שאנו מודעים לכך. למשל, ואני רוצה להכניס כאן עוד מושג, מטאפורות. מה זה מטאפורות בעצם? אנחנו לוקחים מושג קונקרטי, כמו טמפרטורה, מרחק, משקל, החלטה כבדת משקל. חום הלב ואש הקרב. חום הלב, בדיוק. ואנחנו בעצם מדברים על משהו יותר אבסטרקטי, כמו אישיות, כמו יחסים, כמו חשיבות וכו'. מסתבר שהמטאפורות האלה הן יותר מסתם יופי של שפה, וכשאני אומרת על מישהו אדם חם, אז כשאני נוגעת במשהו חם, יש יותר סיכוי שאשפוט אותו כאדם חם, וגם שאני עצמי... אז שאת מחזיקה קפה חם ביד, זאת אומרת שיכול להיות שאת תשפטי את זה שיושב מולך בחמימות יותר. אתה מוכן להחזיק את הקפה שלך? זהו, אני מקווה שהכנתם לקראת הזה. סוף סוף. לא, אבל כן, זה אומר, אני רוצה להדגיש, ברור שיש הרבה גורמים איך אני אשפוט אותך כשאני מדברת איתך, אבל בוודאי כשאני אחזיק קפה חם, וזה הוכח כמה פעמים, או משהו אחר חם, יש יותר סיכוי שאשפוט אותך, את אותה התנהגות כחמה יותר, כנעימה, וגם שאני אתנהג יותר בנדיבות, והדבר הזה יש לו המון השלכות בכל משא ומתן. אבל אולי זה משום שבכלל שתיית קפה נחשבת לדבר של רוגע. לא, אבל לא שתייה, אני מדברת על הליגוע. הטמפרטורה. למשל, אני אתן לך דוגמה דווקא בגלל ששאלת את זה, הניסוי המסוים הזה נעשה על ידי כך שהביאו אנשים לניסוי, ואנשים במעלית, בדרכם לניסוי, לא ידעו שהניסוי התחיל כבר במעלית, והנסיינית אמרה להם, תעשה לי טובה, תחזיק לי רגע את הכוס קפה, מה שמך? מוטי קירשנבאום, תודה רבה, קח את הקפה בחזרה. תן לי את הקפה בחזרה. חצי מהאנשים החזיקו קפה חם, ואילו חצי האחרים החזיקו קפה קר. ואז הם באו למעבדה, והיו צריכים לשפוט אדם על כל מיני תכונות. אלה שהחזיקו קפה חם במעלית, שפטו אותו כאדם יותר נעים, יותר נחמד, בקיצור יותר חם. אז זה לא בגלל השתייה של הקפה, וגם שניהם החזיקו קפה. עכשיו, גם הישיבה על כיסא, מה שירון הזכיר, שהיא מעניינת. אם אתה רוצה להיות תקיף כלפי מישהו, שב על כיסא נוקשה. שב על כיסא נוקשה ושים אותו על כיסא רך, ואז הוא יהיה מה שבאנגלית הם אומרים soft negotiator. ומצאו, גם שוב במחקרים, שאנשים שישבו על כיסא רך, ונתנו להם לעשות משחק תפקידים שהם צריכים, נניח, לקנות מכונית, וההצעה הראשונה שלהם לא מתקבלת, שיתנו הצעה אחרת. הם שינו יותר את ההצעה כאשר הם ישבו על כיסא רך מאשר על כיסא. מר אבו מאזן, שב בבקשה בכורסה הנוחה. אני מעדיף את כיסא המטבח הנוקשה, כן? בדיוק ככה. וככה אנחנו יכולים לעשות מניפולציות לטובתנו, למרות שזה לא יפה אולי להגיד, אבל באופן כללי לעשות את האווירה יותר נעימה, כאשר לחשוב על איזה סוג משקה אנחנו נותנים, המרחק, סוג הכיסא. צריך להגיד, כיוון שאנחנו מתקרבים לסוף השיחה בטקסט שלנו, זה ספר מרתק, כי הוא גם לא נוח קצת, הוא מעניין, אבל הוא מפחיד, כן. הוא מפחיד. עכשיו, זה בהצלחה עצומה בעולם, נכון? כן, כבר 15 ארצות קנו אותו. באמת? כן, וכן. תודה רבה לך, בהצלחה. תודה רבה לכם, תודה. תודה רבה. רומי נוימרק, בחלון ממתין.